אז אם אתם רואים את הסרטון הזה עכשיו, אז אני מניחה שאתם בבית ויש מסביבכם קירות ויש לכם מחשב או טלפון חכם. אני מרשה לעצמי להניח שיש לכם אוכל במקרר ושכמוני אתם מרגישים די בטוח בעולם. כמוני אולי יש לכם גם פחדים עכשיו, איך בעצם נשלם את שכר הדירה, האם יהיה לנו כסף לקנות אוכל בעוד שבועיים או שלושה? מה הולך לקרות עם כל הקורונה? ובתוך כל הפחדים האלה והחוסר ביטחון, בכל זאת כדאי להיזכר שאם אנחנו, אם אני יושבת כאן מהצד הזה של המצלמה, ואתם יושבים מול איזשהו מסך ומתבוננים, מקשיבים, אז כנראה שאנחנו בכל זאת האנשים שיש להם פריבילגיה. וזה אומר משהו. דבר ראשון שאני רוצה להגיד על זה, זה תודה. אני ממש מזכירה לעצמי להיות בהודיה להורים שלי, למורות ולמורים, ולכל מה שהיה לפני המורות שלי ולאימהות של האימהות של אימא שלי. ולכל מה שהיה, שמאפשר לי להיות פה עכשיו ולעשות את מה שאני עושה, לעשות את העבודה שלי. והדבר השני שזה ככה יכול להזכיר לנו לחשוב עליו, זה שאנחנו רק חלק קטן מאוכלוסיית העולם. שרוב האנשים בעולם אין להם את הפריבילגיה הזאת. ובטח עכשיו, בזמן קורונה, כל כך הרבה אנשים נמצאים בחוסר ביטחון הרבה יותר גדול משלי, והם לא יכולים לשבת עכשיו בשקט ולראות סרטונים ולראות את מה שאני רואה, את ההזדמנות הגדולה, את היופי, לשים לב לשקט, לציוצי הציפורים, לאוויר שהוא נקי כל כך, לזה שאני יכולה לשמוע את השכנים שלי כמו ביום כיפור, אבל זה כבר, רציתי להגיד כמה זמן עבר מאז שזה התחיל ואני אפילו לא יכולה להגיד, זה כמו איזה זמן חלום כזה, כמו לימבו בין שני עולמות. וזה הנאה מאוד גדולה לשבת ולחשוב ולכתוב ולצלם סרטונים ולקבל טלפונים מאנשים והודעות והערות ובקשות דרך האינטרנט. ואנחנו המיעוט. רוב האנשים אין להם את כל זה. אז בעניין הזה אני גם רוצה להוסיף שאנחנו האנשים שאני מבקשת לדבר אליהם. יש עוד עבודה שהיא מאוד, מאוד חשובה לעשות בעולם חוץ מהעבודה הזאת. חשוב מאוד לעזור לעניים ולעזור לחלשים, ולראות מה אפשר לעשות כדי שהתנאים ישתפרו וההכנסה תהיה בטוחה לכולנו, ושלא יהיו יותר נשים מוכות בעולם, ושלא יהיו ילדים שסובלים בבתים שלהם, עם המשפחות שלהם. יש כל כך הרבה עבודה לעשות בתחומים האלה, באמת אין סוף. והיא מאוד מאוד חשובה. ובכל זאת אני עושה עבודה אחרת. אני מדברת לעשירים ולאלה שנוח להם בסך הכל בחיים. ואני מרגישה שיש הרבה עבודה גם פה, ושלרוב אנחנו מתעלמים ממנה, כי נדמה לנו שלא צריך לדאוג לעשירים, לא צריך לדאוג לאנשים שיש להם. ומצד אחד זה נכון, ולא צריך לדאוג לי. אני אהיה בסדר. מצד שני, אם אנחנו אלה שנהנים, אנחנו בעלי הזכות הגדולה ליהנות משירותי המערכת, מהשירותים של המערכת הקפיטליסטית, או מהשירותים, מהמוצרים, מתנאי החיים שהמערכת הזאת יוצרת. וגם אם יש לנו הרבה תלונות, ויש לנו, על איך שהיא עובדת, אנחנו אלה שנהנים ממנה. ובגלל שאנחנו אלה שנהנים ממנה, אפשר להגיד שאנחנו הלקוחות שלה, כשאנחנו עושים שינוי, אז יש לזה המון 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 השפעה. וגם, וזה מתחיל בראש שלנו, כן, השינוי. כשאנחנו מתחילים לראות את המחשבות ששתולות לנו בראש, בעקבות חיים ואפילו דורות, בתוך המערכת הזאת, כשאנחנו מתחילים לראות את המחשבות האלה ולחשוף אותן,
ולהסתכל עליהן רגע מהצד ולראות שהן מוזרות בעצם, שהן לא נורמליות ולא טבעיות ולא נכונות, מתחיל שינוי מאוד גדול. כמובן אי אפשר לעצור שם. בלי להביא את זה לבית שלנו, לגינה, לחצר, לקהילה, ולעשות עם זה משהו בפועל, עשינו עבודה ענקית, אבל יש עוד המון עבודה לעשות אחרי שראינו שהמחשבה, נגיד, המחשבה שאני חייבת ללכת לספר, לסדר את השיער, היא קצת מוזרה, כן? אז ברגע שאני רואה את המחשבה הזאת, אני יכולה לראות אותה ולהמשיך ללכת לספר, אבל סביר להניח שאולי משהו ישתנה בעולם, ואולי אני לא אלך. זאת הייתה דוגמה קצת שולית, אני מודה. אבל יש המון המון עבודה שהאנשים שנהנים מהמערכת יכולים לעשות, והיא לא בהכרח נעשית, כי לא חושבים שהיא כל כך חשובה, אני חושבת. אני לא היחידה שאומרת שזה חשוב, אני אחת מהאנשים שעושים את העבודה בתחום הזה. ואם אתם מסתכלים בסרטונים האלה ומעניין אתכם לעשות עבודה כזאת, אז ברוכות הבאות, ברוכים הבאים, אני כאן בשביל לעשות את זה. לשתף במסע שאני עברתי ב-25 שנים האחרונות, עם הדיאלוג הזה, עם המחשבות הפנימיות, ואז להפוך את זה למעשים ולשינויים במציאות, במציאות הקרובה, ולאט לאט גם המעגלים התרחבו. אז אני חושבת שלסיום, החלק הזה, אני רוצה להדגיש שיש בזה גם המון כוח, המון המון כוח. ואחת המחשבות ששתולות לנו בראש מאוד מאוד ככה מהודק, זה שאין לנו כוח ואין לנו השפעה. כי אין לנו באמת הרבה כסף, או אין לנו באמת הרבה כוח פוליטי, או אולי אנחנו לא מכירים הרבה אנשים, או קיצור, אין לנו הרבה כסף, אז אין לנו הרבה כוח. וזה שקר. יש לנו המון כוח, והכוח הזה נמצא בכל דבר קטן שאנחנו עושים, שהוא באינטראקציה עם המערכת. ברגע שאנחנו מתחילים לשאול שאלות, ובאינטראקציה הזאת משהו משתנה, אז העולם משתנה. ויש המון המון אינטראקציות כאלה שקורות ממש בבית שלנו. לכן לסדרה הזאת קוראים השיבה הביתה, לכן רוב הפעילות שלי בבית, בגינה, אני מאמינה בכוח שיש לבית שלי ולכל הפרטים הקטנים. ובשביל זה אני כאן. אז אני שמחה שגם אתם כאן. תודה שבחרתם לצפות. מזמינה אתכם לצפות בכל הפרקים של הסדרה הראשונה, העונה הראשונה בסדרה. ואני מקווה שתיהנו ואני אשמח לשמוע מכם. אז תודה.